רוני דואני מבצעת מספר שירים ישנים, משנות ה-90, בין היתר, וביניהם גם שיר שלך, שקיבל גרסה חדשה של שנת 2013, קצת אלקטרוניקה. רציתי לשאול אותך, איזה תחושה יש לך כשלוקחים במרכאות ילד שלך ומוסרים אותו לאמא אחרת באותה גינה? אתה מתכוון שנוסעת איתו בעגלה, בגינה? אז ככה, כשהתחלתי לשמוע, כשהייתה לבמה וזה, לא חשבתי איך אני ארגיש. והתחיל את השיר, ישבתי, ואז נעמדתי, והתחלתי לזוז, אמרתי, אני חייבת לצלם, ואז הלכתי, לקחתי את המצלמה, ואז אמרתי, לא חשוב, אני מקשיבה. ונורא, נורא התרגשתי. עכשיו, מה שיפה במוזיקה, זה שלא שלוקחים לי, כי אני נשארת אני, וזה מין התרחבות כזאת שרוני מוסיפה לשיר עוד טעמים שלא היו בשיר הקודם. היא מפעפת את השיר בצורה שלא הייתה קודם. למרות שזה מעניין שבשיר שלי גם היה אלקטרוניקה. התופים לא אמיתיים שם לדעתי, לא לדעתי, אני בטוחה. קטקה. לא, הם אלקטרונים, אני זוכרת, אז עשינו את זה אלקטרוני וזה מוזר שהזמן סגר את זה בדיוק באלקטרוניקה. השיר הזה מבחינתי הוא נס, כי הוא נולד בתקופה שהמוזיקה שלי הייתה מאוד בועטת וכועסת, ופתאום הוא נולד, והוא נולד כמנגינה, ולא היו לי מילים, וביקשתי מחברים שיכתבו לי מילים, וזה לא היה זה, וחיפשתי וחיפשתי, ובסוף פניתי לשמוליק קלוסקי, והוא כתב את המילים, ואמרתי, יו, זה זה. אבל הייתי כל כך רחוקה מבחינת הכיף הזה שזה עושה השיר, שידעתי שהוא עושה את הכיף, לעומת מה שעשיתי אז במוזיקה, שלא הייתי מסוגלת להכניס אותו לאף אלבום. רוני, שזה מסע שורשים שלה. ולא תיארתי לעצמי שאני יכולה לשמש מסע שורשים של מישהו.
שלום. לפני כמה דקות ראינו אותך בהופעה קצרצרה עם כמה שירים מהאלבום החדש שאת עומדת להשיק. מאוד התרשמנו, אבל עלתה לי מחשבה מסוימת. את בטח מכירה את הליין של מסיבות כיתה ד' שרץ בתל אביב. וזה הדבר הראשון שעלה לי בראש כששמעתי את השירים והייתי את רשימת היוצרים והכותבים. למה לחזור אחורה לדברים שכבר בנו את עצמם ולא לפעול עם לא חסר כותבים, יוצרים, מלחינים, מעבדים, מפיקים שיוצאו לך אלבום חדש עם חומרים חדשים לחלוטין? בבקשה רוני. אז היי, אני חושבת שזה פשוט בא ממקום שעשיתי את זה. עשיתי שני אלבומי פופ מגיל 17. אני בעצם עושה את הפופ הישראלי שלי, אחרי שבתור ילדה מאוד אהבתי פופ, וזה מה שהיה במערכת שלי. ואחרי 10 שנים שאני כאן, הרגשתי צורך לחזור אחור בשביל עצמי, כי בתור ילדה בת 12, בכיתה ד' שלי שמעו מוזיקה אחרת, ולאו דווקא ישראלית. בתור מישהי שיוצרת פופ ישראלי, הרגשתי צורך לחזור אחורה ולהתחבר ו... יותר להעמיק שם מהשורשים, ובגלל זה זה אוסף פרטי, כי אני הלכתי, שמעתי אין ספור קלאסיקות מדהימות, שרציתי לבצע אותם, רציתי לתת להם את העיבוד 2013, כי הם קצת נעלמו, וזה חבל, זה מדהים, יש פה איזושהי אווירה קצת בתקופה האחרונה בכל התחומים שקלאסיקות שחוזרות על עצמם באיזו אינטרפטציה רטרו זו.